אוקיי, אז ברוכים הבאים לשיעור השישי של קורס מבוא לבלשנות בתוכנית למדעי הקוגניציה באוניברסיטת בן גוריון. התחלנו בתחילת הסמסטר לדבר למפות את הידע שאנחנו צריכים כדי להשתמש בשפה אנושית. הדבר הראשון שדיברנו עליו היה תפיסה קטגוריאלית של צלילי השפה, ודיברנו על זה שיש לנו ראיות שאנחנו תופסים את הצלילים בתור אוסף של תכונות. תכונות או פיצ'רים, תכוניות שדיברנו עליהם, הן תכוניות פונטיות אקוסטיות כמו מקום חיתוך האוויר, אופן חיתוך, קוליות. אז אנחנו יכולים לחשוב בעצם על כל צליל כעל, כן, נראה אם זה עובד. כן, אנחנו יכולים לחשוב על כל צליל כעל בעצם אוסף של הפיצ'רים שמגדירים אותו, כן? אז אני יכולה לחשוב על צליל שיהיה פלוס וויס, מינוס סונורנט, תכונה שדיברנו עליה, אבל לא קריטי כרגע אה, בדיוק מה זה אומר. פלייס, כן? יכול להיות לי פלייס אלפא, אופן חיתוך וכולי. איזה סוגי ראיות היו לנו שאנחנו בעצם מייצגים את התכונות האלה? אז ראינו שדוברי האנגלית יודעים בדיוק איזה מוספית רבים לשים אחרי כל מילה, גם מילים שלא קיימות. כן, אז ראינו שוואג הופך לוואגס ולא וואקס, וראינו שבח מקבל את הסיומת באכס, למרות שאחרי זה לא צליל שקיים בכלל באנגלית, פשוט כי יש לו את התכונה שהוא בלתי קולי. צליל ס הוא בלתי קולי, כמו הצליל ט והצליל פ, ולכן באך הופך לבאכס, וילדים צעירים יש להם כבר את האינטואיציה הזו. אז זה לגבי קטגוריות צליל. בעצם במפגש האחרון דיברנו כן, אז כאן היה לנו קטגוריות צליל. היה לנו בעצם את סוג הידע שאומר באיזה סדר הקטגוריות האלה יכולות להופיע, איזה רצפים הם אפשריים ואיזה רצפים הם בלתי אפשריים, כן? וככה בעצם הגענו לאלטרנציות האלה בצורת הרבים באנגלית, כן? וזה נקרא, כן, קראנו לזה פונולוגיה. המערכת שאומרת לנו איזה רצפים של צלילים הם אפשריים בשפה שלנו, ומשם עברנו לדבר על משמעות, ובעצם אמרנו שהמשמעות דורשת מאיתנו לאחסן מין לינקים כאלה בין צליל ומשמעות שהם במובן בסיסי שרירותיים. כלומר, אני לא יכולה לייצר אותם משום, באמצעות חוקים, אני צריכה שזה יהיה לי איכשהו מאוחסן בזיכרון טווח ארוך, ולדבר הזה קראנו לקסיקון מנטלי. והשאלה הייתה, מהו הלקסיקון המנטלי, מה יש בפנים? האפשרות שלנו באמצעות טכניקות הדמיה להסתכל לתוך הלקסיקון המנטלי היא כרגע במובן של אחד לאחד היא בלתי קיימת. כלומר, אני לא יכולה להסתכל על המוח ולראות מה קורה בלקסיקון המנטלי, ובגלל זה אנחנו צריכים להעלות השערות על בסיס דברים כמו האופן שבו שפות נראות, וניסויים שאנחנו עושים על דוברי שפה. דיברנו בעצם על האפשרות שגם משמעות יכולה להיות מאוחסנת בתור אוסף של פיצ'רים, פיצ'רים של משמעות. עכשיו, מה זה יכול להיות? בעצם זה כבר תחום קצת יותר, כן, אז התכונות האקוסטיות הן דבר מאוד ברור. כן, יש לי צליל ויש לו תכוניות, כמו האם הוא קולי או בלתי קולי. מה הם הפיצ'רים של המשמעות? אז התחלנו בדברים הכי בסיסיים שאנחנו יכולים לדבר עליהם, כמו למשל, כן, כבר דיברנו עליהם, כמו למשל יחיד ורבים, כן? אז אם יש לי מילה כמו cat באנגלית, או בס בערבית, כן, אז אני יכולה להסתכל עליה בהשוואה למילה הזו,
ולהגיד שיש לי כאן פיצ'ר singular, כן, יחיד, וכאן יש לי פיצ'ר plural. וכן, אז אמרנו אז אני יכולה לחשוב על זה, כן, אז יש לי את התכוניות האלה, תכוניות של משמעות. אני כמובן מתעלמת כאן מרוב המשמעות, שהיא החתוליות של הדבר, אבל נשאיר את זה כרגע בצד. אמרנו שאני יכולה גם על כזה יחיד, משמעויות כמו יחיד ורבים, לחשוב כמשהו שיש לו, שיכול להיות פלוס או מינוס, כן? אז כאן יהיה לי פלוס סינגולר וכאן יהיה לי פלוס פלורל. וזה נהיה רלוונטי בערבית כשיש לי גם צורות שאני יכולה לחשוב עליהן כעל מינוס סינגולר ומינוס פלורל, כן? וצורות כאלה קיימות בערבית, צורות של נקראות דואל, כן? זוגי, כן? אז בסן או בסטן זה יהיה שני חתולים או שתי חתולות. לא קיים בעברית ואנגלית, בעברית זה היה קיים בעבר, היום יש לנו קצת, כן, קצת שרידים של זה, אבל זה כבר לא באמת, הצורה הזוגית בעברית כבר לא באמת מייצגת את המשמעות הזו, אבל אנחנו רואים את זה בערבית, אז יש לנו איזושהי סיבה לחשוב שבתוך הלקסיקון המנטלי יש איזושהי ממשות לתכונות כאלה, לתכונות של משמעות. ופה עלו שאלות בשבוע שעבר על מה עם דברים כמו סוכר או חול, כן? האם זה יחיד או רבים? אז האינטואיציה היא שסוכר הוא איננו, זה לא דבר יחיד. שדברים כאלה שאנחנו קוראים להם mass nouns, כן? mass nouns. הם רבים, כן? אז הם יהיו, כן, אמור להיות להם הפיצ'ר הזה, התכונה הזאת של פלורל, אבל באיזה אופן הם שונים בעצם ממשהו כמו חתולים. וכדי להבין את זה, כן, אז ניסינו רגע להבין מה זה אומר, מה זה בעצם רבים, כן? מה זה ריבוי, והצגנו את המודל הבא. אז כשאני אומרת את המילה חתול, כן, אז אני יכולה להתכוון לאיזשהו חתול. אני יכולה גם להתכוון לחתול אחר. כן, אז זה מאוד איזשהו מין ייצוג סכמטי לזה יש כל מיני חתולים שאני יכולה להתכוון אליהם, כן, שהם קיימים בעולם. כן, כל חתול כזה הוא חתול אחד. ואני יכולה לחשוב אני יכולה לחשוב על קבוצה שכוללת למשל את שני החתולים האלה. אחד ושתיים. אמ, עד כאן זה ברור? כן, ברור. אז, ותכף הפואנטה תתבהר, אז אני יכולה לחשוב גם על קבוצה שכוללת את שני החתולים האלה. קבוצה שונה, וכן, אני אצטרך שתהיה לי גם קבוצה כזאת. וכאן אני כבר צריכה שתהיה לי גם קבוצה שכוללת את שלושתם. אחד, שתיים ושלוש. עכשיו, אמ, השתמשתי כאן בשלושה חתולים כי המקום מוגבל, כן? אבל
צריך לדמיין שיש כאן הרבה יותר מהם, כן? אז יש לי כאן שכבות על שכבות של קבוצות של חתולים, כן, אז ההבדל מבחינתי בין המילה חתול ביחיד לחתולים ברבים, זה שהמילה חתול מתייחסת לרמה הזאת של חתולים אינדיבידואליים, וכן, אז זה יהיה הסינגולר, cat, חתול, בס, והרבים בעצם, כן, אז cats יתפוס לי את כל הרמות שיש בהם יותר מחתול אחד. וספציפית בערבית יהיה לי גם מילה שהיא רלוונטית, כן, רק לרמה הזאת של זוגות של חתולים. כן, אבל כמובן כן, שמעל זה יש קבוצות של שלושה, ארבעה, חמישה, עד שאנחנו מגיעים לקבוצת כל החתולים. עכשיו, בשביל מה אני מדברת על זה, כן? אז מה קורה כשאני רוצה לדבר למשל על סוכר? כן, אז אני יכולה לחשוב ואנחנו נתחיל הפעם כזה קצת יותר מלמעלה, כן, אז אני יכולה לחשוב על כל הסוכר בעולם. כן, אז יש לי ערימה כן, ערימה של כל הסוכר בעולם, ואני יכולה לחשוב כן, אז אני אקרא לזה סוכר או שוגר, אני יכולה לחשוב שהדבר הזה כולל בתוכו מין תתי ערימות כאלה, כן, יש כאן ערימות קטנות יותר כמויות קטנות יותר של סוכר, שיחד מרכיבות את כל הסוכר בעולם, ומתחתיהם יהיו בעצם ערימות קטנות יותר, כמויות קטנות יותר של סוכר, כן, כל קבוצת על כוללת בתוכה את הכמויות הקטנות, הולכות וקטנות של סוכר, וכן, ואני אוכל ללכת לכמויות קטנות יותר ויותר ויותר, אבל ככל שהמילה סוכר, כן, sugar, ככל שהמילה סוכר מתארת לי את הדבר הזה, בעצם המילה סוכר מתארת את כל הקבוצות האלה, ואין לי את הרמה האינדיבידואלית. הרמה האינדיבידואלית לא קיימת כאן. כן, אנחנו קוראים לתכונה הזאת אטומיות, כן, ואז מילה כמו סוכר, אני אגיד עליה שהיא פלוס פלורל, פלורל, ומינוס אטומיק, ואינטואיטיבית אפשר לחשוב שהדבר הזה הוא תכונה פיזיקלית של סוכר, אבל אנחנו מהר מאוד מבינים שזה לא נכון. הדבר הזה הוא תכונה של המילה סוכר. ויש לי דרך שבה אני יכולה להגיע ולדבר על הרמה של גרגיר הסוכר הבודד. בעצם כבר אמרתי איך אני עושה את זה, אם אני מוסיפה את המילה גרגר, כן, אז למשל באנגלית grain, כן, grain off, אז אני מייצרת לעצמי את רמת החלקיק הבודד של סוכר. עדות אה, חזקה יותר שהדבר הזה הוא תכונה של המילה ולא של האובייקט עצמו, מגיעה שוב מערבית, אז בערבית אני יכולה לדבר, כן, על בקר, כמו בעברית בקר, זה בעצם פרות, כן, זה כמות של פרות. ועל המילה הזאת גם היא מס נאון ואין לה את הרמה הבודדת של הפרה הבודדת. אז אני יכולה להגיד שיש כאן הרבה בקר או קצת בקר, או שאין כאן בקר בכלל, אבל אני לא יכולה להגיד שיש בקר אחד. אבל בערבית אני יכולה להוסיף כאן מורפמה, להוסיף כאן בעצם עוד צירוף כזה של צליל ומשמעות, והדבר הזה, המוספית הזאת, כן, קראנו לזה אפיקס, מוספית, בעצם מייצרת לי את הרמה הבודדת. עכשיו אני יכולה לדבר, כן, כשאני מוסיפה את המוספית הזאת, אני כבר יכולה להגיד
אני יכולה להגיד אחד, כן? נדבר על פרה אחת. ובעצם אנחנו רואים כאן איזשהו ייצוג שקוף לפיצ'ר של משמעות. שאלות? אני לא בטוחה שהבנתי למה עושים את זה. למה עושים מה? למה אני צריכה את המוספית הזאת שתהפוך לי כן לצורת יחיד? אז כי אנחנו מדברים על שפה, השאלה של צורך היא לא משהו שאנחנו יכולים ממש לקבוע, אנחנו מסתכלים על הדברים שקיימים, שמתקיימים. והעובדה היא שערבית, כן, דוברי ערבית, הדבר הזה קיים אצלם בידע הלשוני. כלומר, יש להם באיזושהי צורה במוח את המוספית הזאת שמביאה אותם מקונספט של פרות כקולקטיב לאפשרות לדבר על פרה אחת. וזה דומה לפעולה שעושה המילה גרגיר, אבל כן, על גרגיר זה מילה שלמה, כן, אמ, אז זה קצת אולי יותר מורכב, אבל כשאנחנו רואים את זה, כשאנחנו רואים שמוספית אחת קטנה נותנת לי את הדבר הזה, זה פשוט נותן לנו איזושהי עדות שהלקסיקון המנטלי לא בהכרח כולל מילים או רק מילים, אלא הוא כולל גם דברים קטנים יותר שהם פשוט תכונות, דיברנו על זה כעל פיצ'רים, כן, קראנו לזה פיצ'רים של משמעות. זה בעצם מקביל לאופן שבו דיברנו על האם אני זוכרת שיש בשפה שלי את הצליל, למשל ת, או שאני זוכרת אותו בתור אוסף התכונות שמגדירות אותו. ייצור סותם, פלוסיב, בלתי קולי, שמקום החיתוך שלו הוא מקום חיתוך מסוים. כן, אז בעצם אנחנו בתור אנשים שחוקרים את השפה, אלה השאלות שאנחנו צריכים לענות עליהן. ולשאלה, אנחנו לא שואלים כל כך למה דברים, זאת אומרת, אנחנו יכולים לשאול גם למה שדברים יהיו כמו שהם, ויש גם מחקרים כאלה, אבל אנחנו לא עושים את זה, אנחנו כרגע לא עושים את זה, אנחנו כרגע מנסים להבין פשוט מה יש. וכאן השאלה הכללית היא איך הלקסיקון המנטלי מאורגן, זאת אומרת, אנחנו יודעים שכדי להשתמש בשפה אני צריכה אוסף די גדול של משמעויות שמקושרות לצלילים, אז השאלה היא איך הדבר הזה מאוחסן במוח, והתשובה שאנחנו אה, מקבלים כאן היא, יש לנו תכונות של משמעות שמצטרפות אחת לשנייה כדי לייצר מילים. זה עונה על השאלה? כן, יש לי עוד שאלה, יכול להיות שהיא קצת סוטה מהנושא, אבל בשמחה. איך זה קורה לקבוצה כלשהי ולקבוצה אחרת לא? נגיד לדוברי ערבית יש את זה ואצלנו אין את זה. כן, זו שאלה ממש מצוינת. אז שפות הן שונות אחת מהשנייה, יש להן מאפיינים שהם משותפים, למשל גם לדוברי ערבית וגם לדוברי עברית. יש את הקונספט של חתול או פרה, שהוא שרירותי, כן? אין סיבה שהדבר הזה שהוא בעל חיים חתול, ייקרא בס או חתול או קאט או כל צורה אחרת. אז הדבר הזה הוא משותף. העובדה שבערבית יש לך יכולת לדבר על זוג, כן, באופן יהודי, או שיש לך את המוספיות האלה שהופכות לך משהו ממס לאטומי, לשם עצם ספיר, זה דבר שהוא חלק מהשונות בין שפות. מעולה, תודה. תודה לך. אנחנו עוברים עכשיו, כן, אז אני צריכה לסגור את הלוח כדי לפתוח את המצגת, אז אני אעשה את זה רגע. אז בעצם דיברנו עד עכשיו על
מה יש, כן, מה יש בשפות. יש לנו מילים שהם צירופים שרירותיים בין שפה ומשמעות. יש לנו דברים כמו המוספית א בערבית, שמייצגים לי פיצ'רים בודדים של משמעות. עכשיו השאלה היא מה אין לנו בשפות, ומה אנחנו יכולים ללמוד מזה על האופן שבו הלקסיקון המנטלי צריך להיראות, ששוב, אני לא יכולה להדגיש את זה מספיק. הלקסיקון המנטלי זה דבר שאנחנו מעולם לא ראינו. הסיבה היחידה שאנחנו משערים שהוא קיים זה כי אנחנו יודעים שאין לנו דרך אחרת אה, ל, בעצם לייצר את המשמעויות שהם, את הצימודים האלה בין צליל ומשמעות כשהם שרירותיים לגמרי. אה, התחלנו לדבר בשבוע שעבר על מה בעצם, מה אין, ואנחנו שוב מסתכלים על משהו מאוד קטן. ספציפית הסתכלנו על שמות תואר כן, הסתכלנו על אנגלית, אנחנו מסתכלים הרבה על אנגלית כי זה יותר פשוט, אבל אנחנו נראה עכשיו דוגמאות מעוד שפות. אה, שמות תואר, adjectives, כן, דברים כמו חם, קר, עייף, כן, זה מילים שמתארות. אני יכולה להשתמש בהם כדי לתאר שמות עצם. דיברנו על זה שבאנגלית יש צורה שנקראת comparative, כן, השוואתי, אני לא יודעת איך, אני לא יודעת מה המונח לזה בעברית. וזה פשוט הוספה של המוספית R, כן, אז hard, harder, slow, slower, וכולי. יש צורה נוספת שקיימת לצד הקומפרטיב, היא הסופרלטיב, כן, סופרלטיב, שמשהו הוא הכי חזק, הכי איטי, הכי קר. הצורה הזאת היא הוספה של אסט בסוף השם תואר, ואנחנו רואים כאן את שם התואר מקבל כל פעם את המוספית, אפיקס הרלוונטית, ומקבל את המשמעות הרלוונטית. כן, אז אנחנו יכולים לחשוב על הצורות האלה, air ו-est, כמייצגות קומפרטיב וסופרלטיב, כן, אלה יהיו הפיצ'רים של המשמעות שהן מייצגות בהתאמה. אז עד כאן אין הבדל ממה שדיברנו עליו בתחום הזה של יחיד ורבים, והמקום שבו הסיפור הזה מסתבך זה כשאנחנו מסתכלים על השם העצם good, טוב, כי כשאני רוצה לדבר על זה שמשהו יותר טוב, כן? אז אני אומרת better ולא gooder, וכשאני רוצה לדבר על משהו שהוא הכי טוב, אני אומרת best ולא goodest. כלומר, המוספיות הן כמו שהיינו מצפים שהן יהיו, אבל צורת הבסיס השתנתה כאן, במעבר הזה. וזה יכול להיות אקראי, כן? דברים קורים, וזה יכול להיות איזה מין משהו אקראי לגמרי, אבל מה ש... אה, מה שעלה במחקרים שעשו על הרבה מאוד שפות, על 300 פלוס שפות, זה שהדפוס הזה די נפוץ, כן, יש לנו, והוא ספציפית נפוץ גם עם המושג של טוב, אבל לא רק. מקרים שאנחנו רואים צורה שמשתנה, כשצורת הבסיס משתנה בצירוף עם מוספית, אותה צורה שונה נמצאת לי גם בצירוף עם מוספית אחרת. וכן, אז קראנו לדפוס הזה A, B, B. בעצם A היא צורת הבסיס הראשונה, עברנו לצורת בסיס B, ושמרנו את צורת הבסיס לעוד סוג של קטגוריה. אז זה דפוס שקיים, והוא כמובן לא הדפוס היחיד. בדוגמאות שהתחלתי איתם, הדפוס היה AAA. אותה צורת בסיס, חוזרת על עצמה עם כל מוספית. בלטינית אנחנו רואים שבעצם לא חייב להיות בכלל קשר בין השם תואר ליותר שלו להכי, כן? אז בעברית יש לנו פשוט מילים, כן? אנחנו לא מדברים כאן על עברית כי בעברית זה לגמרי, כן, אני פשוט מוסיפה יותר או הכי ואין לי שום שינוי. אבל באנגלית ראינו את הדבר הזה פתאום כשאני מדברת על טוב, יש לי את השינוי הזה. אני רואה שבלטינית שלושת המילים האלה בכלל לא קשורות אחת לשנייה. זאת אומרת, כשאני רוצה להגיד שמשהו הוא
טוב, אני אומרת בונוס, טוב יותר זה מליור, והכי טוב זה אופטימוס, שלוש מילים שונות וזו גם אפשרות, כן? אני יכולה פשוט להשתמש, השפה מאפשרת לי להשתמש במילים שונות לגמרי, גם לקונספטים קשורים. אז אלה הדפוסים שדיברנו עליהם, שוב אנחנו מסתכלים על צורת הבסיס ומה קורה לה, אז דיברנו על AAA, ABB ו-ABC, ומה שאנחנו לא רואים באף שפה, כן, וזה מחקר שעשה בלשן בשם ג'ונתן בובליק מאוניברסיטת הרווארד, הוא הראה שמה שאנחנו לא מוצאים זה דפוסים שנקרא להם ABA, כלומר שיש לי איזשהו שם תואר, good, הבסיס שלו עובר שינוי כשמצטרפת מוספית הקומפרטיב, אז במקום good אני מקבלת better. שפה שבה אני אחזור אחרי זה לגודסט, כן, אני אחזור לבסיס הראשון ואליו אוסיף את המוספית של הסופרלטיב, זה דפוס שאנחנו לא רואים. האם זה ברור? יש שאלות עד כאן? לא, זה ברור. תודה רבה. אז כן, קצת דוגמאות משפות אחרות, אז כאן אנחנו רואים שבאנגלית לא רק good עושה את הדבר הזה, גם bad עושה את זה, אז bad, ואז כשאני עוברת לקומפרטיב זה worse, ובסופרלטיב זה worst, אז שוב ABB, ואנחנו רואים כאן עוד דוגמאות מצ'כית, אסטונית, כן, בסק, למשל בבסקית, אני רואה שיש לי את הבסיס אסקו, והמשמעות כאן זה many, כן, אז הרבה, כשאני רוצה להגיד יותר הרבה, אז היותר כאן יש לי מוספית, המוספית היא אגו, אבל הבסיס שלי משתנה לגי, כן, אז במקום שיהיה לי אסקו אגו, יש לי גיי אגו, וכשאני רוצה להגיד הכי הרבה, יש לי שוב גיי, כן, וכאן המוספית היא אין, גיי אין, אוקיי, אז שוב אותו דפוס, יש לנו בסיס אחד לאדג'קטיב, לשם התואר, ובסיס אחר לקומפרטיב ולסופרלטיב. דוגמאות מפרסית והונגרית, כן, אז כאן יש לי פה את האדג'קטיב, קם, קומפרטיב, קמטר, וסופרלטיב, קמטרין, כן, אז ברור לי מה כל מוספית אומרת, תר זה הקומפרטיב, תרין זה הסופרלטיב, ואיזה דפוס זה מבחינת הבסיס בשפה הזו? איי, איי, איי. יפה מאוד, בדיוק. AAA. לטינית לא לבד, בדפוס שקראנו לו ABC, כן, יש עוד שפות שבהן שלושת המילים האלה הן מילים לא קשורות. עכשיו, שאלנו, סתיר את זה רגע, שאלנו בעצם בסוף השיעור הקודם מה אנחנו לומדים מזה, מה אפשר להבין מזה, על על האופן שבו מאורגן הלקסיקון המנטלי, וזה משהו קטן אבל משמעותי. ובעצם ההצעה שהגיעה מהמחקר הזה, היא שהסיבה שאנחנו לא רואים דפוסים של ABA בקטגוריות האלה של קומפרטיב וסופרלטיב, היא שהסופרלטיב מכיל בתוכו את הקומפרטיב. ולמה הכוונה? אז יש לי כאן סרטוט קטן שמנסה לייצג את זה בצורה סכמטית. אז אם אנחנו חושבים על שם תואר כמו קול, כן? אז כשאני רוצה לדבר על להעצים אותו, כן? אני מוסיפה את הקומפרטיב שהוא air, אני מקבלת cooler, כן? אז הקווים האלה פשוט מציינים לי שמשהו מכיל משהו אחר. כן? אז cooler מכיל את האדג'קטיב cool ואת הקומפרטיב air, וה-air הזה, בעצם המשמעות שלו, אם ננסה לחשוב על זה, זה יותר מהאלטרנטיבה. מהי האלטרנטיבה? לא יודעת. אבל כשאני אומרת this is cooler, יש ברקע משהו נוסף שהוא חלק שהוא רפרנס למשמעות הזו. זה ברור? כן. כן. אז אני קוראת לזה אלטרנטיבה, מהי האלטרנטיבה? אני לא יודעת, זה מגיע מהקונטקסט, אבל אני מקווה שברור שאם אני אומרת, זה יותר טוב, אני ובנסח שלי מודעים לאיזושהי אלטרנטיבה שהיא הרפרנס שלנו, וכשאני אומרת הכי טוב, כן, coolest, אז לפי ההצעה הזאת, זה לא שהחלפתי air ב-est,
כן? אלא יש לי את הקולר, אני מוסיפה אליו את התכונה של הסופרלטיב, שהיא בעצם better, כאילו היא אומרת יותר מכל האלטרנטיבות, כן? ושוב, מהן האלטרנטיבות? זה עניין שקשור לקונטקסט של השיחה, אבל לפי ההצעה הזאת, כשאני אומרת את המילה this is the coolest um, place, כן? אז אני בעצם ב- בעצם שימוש המילה, אני מייצרת עבורנו איזה שהן אלטרנטיבות שהן הרפרנס שלי. מקומות אחרים שהם פחות קרים. ובעצם אני אומרת כאן, המקום הזה הוא המקום הכי קר, כל שאר המקומות הם פחות קרים. והטענה היא שכשאני אומרת, זה יותר קר מכל היתר, האלטרנטיבות האלה הם כבר הגיעו מצורת הקומפרטיב, מה-ER הזה. כלומר, זה לא שיש לי ER והמשמעות היא יותר מהאלטרנטיבה, ואז יש לי EST והמשמעות היא יותר מכל האלטרנטיבות, אלא ה- הצורה של הסופרטיב בנויה על הקומפרטיב. כלומר, האלטרנטיבות כבר הגיעו מהמוספית הקודמת, שאני כבר לא רואה אותה בצורה הסופית, אבל אני צריכה להבין מזה שהיא שם. למה ההצעה הזאת עלתה? כן, זאת אומרת, כן, יכול להיות שזה ככה, יכול להיות שזה לא ככה. כן, זה יכול להיות שזה גם פשוט שתי צורות שונות, שתי מוספיות שונות, שלכל אחת יש את המשמעות שלה. אבל הדבר הזה בעצם מסביר לי למה, אם קרה לי כאן שינוי, כן, אז כאן המילה better מבחינת המשמעות שלה כוללת את good וכוללת את המוספית er, כן? כי המשמעות, אני רוצה להניח אה, שהדוברים יודעים ש-er היא הדרך באנגלית לבטא השוואה. אז קרה לי פה שינוי והמילה נראית כך ולא אחרת, כן? היא נראית כמו, היא נשמעת כמו better ולא כמו gooder, ובסדר, קורה. אבל כשאני עוברת לצורה הסופרלטיבית, אני לא יכולה לחזור אחורה. והסיבה שאני לא יכולה לחזור אחורה, לפי התיאוריה הזאת, היא המילה better נמצאת בתוך המילה best. כלומר, כדי לדבר על סופרלטיב, לדבר על משהו שהוא יותר משהו מכל שאר הדברים, אני צריכה שיהיה לי את המשמעות של מהן האלטרנטיבות הרלוונטיות, והדבר הזה מגיע לי מצורת הקומפרטיב. אז אני צריכה את הצורה הזאת כדי לבטא את המשמעות של הסופרלטיב, ולכן, כן, ולכן אין לי אפשרות להשתמש כאן במילה goodest, כי בעצם good, כן, בגלל שאין לי gooder, זאת ההצעה, כן? בגלל שאין את הצורה gooder, גם לא יהיה לי goodest, בגלל שהצורות האלה נבנות אחת על השנייה, ובמובן היותר רחב אני אמורה להבין מזה שפיצ'רים יכולים לכלול אחד את השני. כן, הם לא רק רשימה שבה הם מוצגים אחד לצד השני, כל אחד עם המשמעות שלו, תכונות של משמעות יכולות להיבנות אחת על גבי השנייה, לכלול אחת את השנייה. שאלות? אז זה מחשבות? בעצם מין פירמידה כזאת של השוואה. כן, בדיוק. זה, כן. והסיבה היא שזה כך, היא שיש כאן איזשהו בסיס משותף של משמעות, והוא עצם היחס לאלטרנטיבות. ושוב, אני שמה פה את המילה אלטרנטיבות, הדברים ש, ש, שאני מתייחסת אליהם כשאני אומרת שמשהו הוא יותר טוב, כן? יותר טוב ממה, אז הממה הזה, אלה זה כבר האלטרנטיבות תלוי בשיחה. כן, זה תלוי בשיחה, אבל גם אם אנחנו לא בשיחה, המילה better יש בתוכה את המשמעות הזאת. ובסט, שוב, לפי ההצעה הזאת, גם בבסט יש את המשמעות הזאת, אבל היא מגיעה מבטר. כאילו, יש לי בטר יושב לי בתוך בסט ונותן את החלק שלו במשמעות. אז אם זה ברור, בעצם, אז יש כאן דבר אחד, כן, אז זה בכלל לא חשוב לי איך אומרים, כן, אז זה לא שיעור שפה, כן, זה לא חשוב לי איך אומרים
מה הצורה הנכונה להגיד קומפרטיב ומה הצורה הנכונה להגיד סופרלטיב באף שפה. הסיבה שהמחקר הזה נעשה, זה כדי לגלות משהו על הלקסיקון המנטלי ששוב אני לא יכולה לראות ב-FMRI. והדבר הקטן הזה שאנחנו מגלים כאן זה שמשמעויות נמנות אחת על גבי השנייה, וזה נשמע אולי טריוויאלי, אבל זה לא. כן, זה לא היה חייב להיות ככה. אני לא אתעכב על זה, אבל הראינו שאנחנו רואים את הסדירות הזאת. כן, אז זה לא תכונה של הקומפרטיב או הסופרלטיב. אנחנו רואים גם בצורות של כינויי גוף, ושוב, אני לא אכנס כאן לפרטים, אבל גם בכינויי גוף אנחנו רואים כל מיני שינויים כאלה שנעשים במעבר בין גוף ראשון, שני לשלישי, שגם הם לא כוללים פאטרנים של, כן, אז אם יש לי שינוי במעבר מגוף ראשון לשני, אז אני לא אחזור אחורה במעבר מגוף שני לשלישי. זה הדבר שהתגלה במחקר אחר. וה- והטענה שהגיעה מזה הייתה שגם מערכת של כינויי, גם מערכת הגופים, כן, מה שאנחנו קוראים לו גוף ראשון, גוף שני, גוף שלישי, אלה גם משמעויות שנבנות אחת על גבי השנייה. וההצעה כאן הייתה שהמושג הבסיסי שנמצא בתוך שלושת הגופים האלה, שאנחנו, שוב, כן, לא שוב, אולי לא אמרתי את זה, גוף ראשון, שני ושלישי קיימים בהמון שפות, כן? זה לא, הם לא היחידים, אבל הם קיימים בהמון שפות. כן, אני לא מכירה גוף רביעי, אנחנו כן מכירים כאלה, יש שפות שיש בהן כמה סוגים של גוף שני, כן? אבל אם נסתכל על השלישייה הבסיסית הזאת, אז הטענה מהמחקר הזה היא כן, שגוף שלישי, המשמעות שלו זה בעצם אדם, כן, כן, אז עכשיו, זה לא נכון בעברית, אבל זה נכון במובן מסוים בשפות, למשל באנגלית, שאנחנו רואים שיש לי בגוף השלישי צורה שהיא מתייחסת רק לדברים שהם, כן, היא או שהיא, כן, אז הטענה זה שזה מתייחס רק זה חייב להיות רק בני אדם, כן, אז אומרים את זה גם על חיות, אבל במובן העמוק יש כאן איזושהי אנושיות שמגיעה עם כינוי גוף בגוף שלישי, כמו היא או שהיא או they, וכשאנחנו עוברים לגוף השני, שוב, לפי ההצעה הזאת, אנחנו כבר לא מדברים רק על בן אדם, אנחנו מדברים על משתתף בשיחה. כן, אז גוף שני זה מישהו שנוכח, אז הוא גם בן אדם, כן, כינוי גוף כמו את, אתה או you, אני בדרך כלל לא אגיד לשם עצם דומם, כן? אז כאן הטענה היא שיש לי את המשמעות של משתתף בשיחה, שבנויה על המשמעות היא כוללת את המשמעות של בן אדם, person, בגלל שרק בני אדם יכולים להיות משתתפים בשיחה. ופה מגיע הגוף הראשון, שהוא לא רק בן אדם, הוא לא רק, הוא גם בן אדם, הוא גם משתתף בשיחה, והוא גם יוצר התוכן. כן, קראתי את זה כאן author, זה גוף ראשון, כן? אנחנו. עכשיו, כן, אז זאת הצעה אחת, כן? אבל הפואנטה שלה זה שגם משמעות כמו גוף שלישי, או סליחה, גם משמעות כמו גוף ראשון, היא לא בהכרח דבר אחד. יכול להיות שהיא בנויה מכמה שכבות של משמעות, ואם כן, זה יסביר לנו למה אנחנו לא רואים את הדפוס הזה של ABA גם באופן שבו גוף ראשון ושני באים לידי ביטוי בפרונאונס בשפות העולם. איזה שהן שאלות על זה? לא. אוקיי, מעולה. בעצם כאן עברנו, כן, אז סיכמנו שאנחנו חייבים להניח שיש לקסיקון מנטלי, כי אחרת אין לנו איך לזכור כן, מה המשמעות של כל רצף צלילים.
השאלה הגדולה של איך הלקסיקון המנטלי מאורגן, ודיברנו על זה בכיתה, השאלות הגדולות של המדע הן מטבען לא נהנות מהר. אנחנו לא מוצאים אליהן תשובה מאוד מהר, כי אלה שאלות שפשוט אמורות אלה השאלות שמניעות את המחקר קדימה. אז כן, אז האם יש לנו בלקסיקון המנטלי מילים? האם יש פרדיגמות? ודיברנו על המושג פרדיגמה, שזה מילים שיש ביניהן קשר מורפולוגי, קשר של צורה ומשמעות. או שיש לי רק מורפמות, שכל מורפמה מייצגת איזשהו פיצ'ר של משמעות. כן, אז האם יש לי אחד מהדברים האלה בלקסיקון המנטלי, או אולי את כולם? כן, אז זה תחום ההשערות שאני נמצאת בו, כשיכולה להיות לי, כי בעצם תיאוריות מתאפיינות עד כמה הם מניחים שהלקסיקון כולל מילים שלמות, כן? אז תיאוריה שהיא מאוד לקסיקליסטית, תגיד כל מילה שיש לנו בשפה רשומה בלקסיקון המנטלי, מופיעה בלקסיקון המנטלי עם המשמעות שלה. כלומר, יש לי קול וקולר, יש לי שכח ושכחנו ושכחתם, כן, כל דבר מופיע בלקסיקון. אז תיאוריה כזאת שבה הכל מופיע, כן, אז זה כבר, זה איזשהו, כן, זה כבר משהו שיש לנו ראיות די טובות שזה לא המצב, כולל אלה שהצגתי כרגע, כן, כי אם כל דבר היה רשום בלקסיקון, אין סיבה שלא יהיה לי, בעצם כל אפשרות אמורה להיות אפשרית, כן, זה אמור להיות אפשרי שיהיה לי good, better ו-goodest, וזה לא. אז אנחנו מבינים מזה שכנראה שלא הכל, לא כל מילה מופיעה בלקסיקון. אבל כן, מה כן ומה לא, כן, אז זה כבר שדה עצום של מחקר. הוא משתמש גם בכלים פסיכולוגיים, הצגנו בכיתה פרדיגמה נפוצה אחת, כן, איך אנחנו חוקרים את הלקסיקון בכלים פסיכולוגיים, והדבר הזה נקרא בחירה, אנחנו חורגים מהזמן שהקצינו לזה, האם את בסדר עם הזמנים? יש לנו עוד נגיד 10 דקות? כן, אין בעיה. כן, תודה. כן, אז עכשיו אני מדברת עכשיו על מתודולוגיה ניסויית אחת שמסתכלת על הלקסיקון, נקראת החלטה לקסיקלית. מה זה אומר? לקסיקל דיסיז'ן. כשאני מראה לדובר שפה רצף של צלילים ושואלת אותו האם זו מילה בשפה שלך, והוא צריך להגיד לי כן או לא, כן, אז אני אומרת לך, נגיד למשל, שולחן, האם זו מילה בעברית? ואת יכולה להגיד לי כן. ואני אומרת לך, אוקיי, בומאפ, האם זו מילה בעברית? ואת צריכה להגיד לי לא. אז הפעולה הזאת דורשת גישה ללקסיקון המנטלי. כלומר, כשאת אומרת לי על משהו שהוא מילה בעברית, או באנגלית, או בבסקית, את בעצם צריכה לגשת ללקסיקון המנטלי שלך, ולראות שהיא שם. כן? אז אנחנו עושים את זה מאוד מהר, אבל יש כאן פעולה שהיא הפעולה שמעניינת אותנו בתור חוקרי שפה, ובתוך הסוג משימה הזאת שנקרא החלטה לקסיקלית, יש אפקט שנקרא פריימינג או התרמה, אפקט שאנחנו מכירים מעוד תחומים, כן, אבל האפקט הוא שאנחנו רואים שכשאני שומעת מילים שקשורות אחת לשנייה, כן, כשאני שומעת מילה אחרי שכבר שמעתי מילה שקשורה אליה, אני עשויה להיות מהירה יותר במענה שלי, בתגובה שלי לגבי השאלה אם משהו מילה, כן, אני אזהה מהר יותר את כן, אני אזהה מהר יותר, למשל, אני יכולה לזהות מהר יותר את המילה ים, אם שמעתי כבר את המילה חול, כן? וזה אולי יגיד שהן הם, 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 יושבות במקומות קרובים בלקסיקון המנטלי. אז הדבר הזה, כן, כן, זה סוג של ניסויים שעשו אותו הרבה מאוד, ספציפית במטרה להבין איך הלקסיקון המנטלי בנוי. וכן, אז ככה זה נראה, הבן אדם יושב על מחשב, הוא צריך ללחוץ כן או לא. כן, אנחנו נותנים לו איזשהו סים כזה, משתמשים בכל מיני
צורות כאלה, כדי לעשות איזשהו מין, להתחיל מאיזשהו מקום נקי, ואז נותנים מילה, וכן, ואחרי כמה שניות נותנים אולי את המילה שוב, סליחה, לא, כאן זה כבר לא מילה, אחרי כמה שניות נותנים את המילה שוב, אולי הפעם באותיות כזה upper case, ואנחנו רואים שהתוכנות שמבצעות את הניסויים האלה מודדות במילי שניות כמה מהר המשתתפים לוחצים, אנחנו רואים שאם ראיתי כבר את דוג, אני אלחץ מהר יותר. יש גם ניסויים שעושים את זה, זה דוגמה לניסוי שעושה את זה באופן, עם מילים כתובות, יש גם ניסויים שעושים את זה באופן אודיטורי, וניסוי אחד כזה שדיברנו עליו, שהוביל אותו סטודנט באוניברסיטת פן, קודם כל התבסס על ממצאים קודמים שאמרו שמילים שמתחרזות עושות פריימינג אחת לשנייה. כן, זה סתם ממצא שאני לא יודעת, כן, אני לא יודעת מה זה אומר על הלקסיקון, אבל זה דבר שהוא ידוע. ומה שעניין את החוקרים בניסוי הזה שאנחנו מדברים עליו, זה בעצם הם הצליחו להראות שמילה כמו snowed, שהפירוש שלה זה ירד שלג בזמן עבר, כן, אז אנחנו יודעים, אתם יודעים מהמטלה, כן, מהמטלה האחרונה, אם הגעת עוד לא הגעת אליה, שכן, הצליל הזה ד מציין עבר באנגלית, ומה שהם הצליחו בעצם להראות זה שהמילה snowed, אנשים הם מצליחים לזהות אותה מהר יותר כמילה, אם הם שמעו לפני זה את המילה דו. דו, המילה שהמשמעות שלה זה בצק, לא קשור בעליל, כן, אני חושבת לשלג. והטענה היא, למה המילה דו גורמת לי לגשת מהר יותר לסנואוד, והתשובה היא בגלל שדו מתחרז עם סנואו, ובעצם הטענה כאן, על בסיס תוצאות הניסוי, זה שאני צריכה את סנואו כדי לגשת למילה סנואוד. כן, אין לי גישה ישירה למילה סנואוד, ו... והעובדה שקיבלתי בוסט ליכולת שלי לזהות את סנואוד רק מלשמוע משהו שמתחרז עם סנואו, היא העדות לטענה הזאת שאין לי את סנואוד בלקסיקון. יש לי סנואו, יש לי את הצורת עבר, וכדי לדווח שסנואוד היא מילה באנגלית, דוברי אנגלית צריכים לגשת לצורת הבסיס ומשם לזהות את המילה. האם זה ברור? האם יש שאלות או מחשבות על זה? אז זה בעצם לא רק מילים שהמשמעות שלהן מזכירה לי אחת את השנייה, כמו ים וחול, זה גם חרוזים. ים וחול זה דבר אחד שגורם כן, לאפקט הזה. חרוזים זה דבר אחר, כן? ושני הדברים האלה לא רלוונטיים לשאלה שלנו, לגבי מה מאוחסן, כן, מה מאוחסן בלקסיקון, כי ברור שכן, ים וחול, שניהם צריכים להיות מאוחסנים, וזה ברור, כן? אז הקשר ביניהם הוא לא משהו שרלוונטי לי לגבי השאלה הזאת של איך הלקסיקון, של מה יש בלקסיקון המנטלי, אבל ברגע שאני יודעת שחרוזים עושים אפקט של פריימינג אחד לשני, אז העובדה שדו עושה פריימינג לסנוד, זה הדבר המשמעותי. כי בעצם אין סיבה, כן? כי דו וסנוד לא מתחרזים. זה הדבר החשוב כאן. הם לא מתחרזים והם לא קשורים סמנטית, כן? אין קשר ביניהם. זו הסיבה היחידה שיכול להיות לי, כן, לפי הטענה הזאת, כן, הסיבה היחידה הסיבה הכי אולי זמינה היא שדו מתחרז עם סנואו, ומכאן המסקנות שהגיעו אליהן. כן, אז זה ברור למה, כאילו, העניין הזה של החרוזים, איך הוא קשור כאן? כאילו, איך הוא עוזר לנו? כן. כן, מעולה. אז איזה שהן מחשבות על זה?
לא. אמ, בעצם, אז כן, אז גם הסתכלנו, לקחנו קצת זמן להסתכל גם על הגרפים, אבל אנחנו נעצור את זה כאן. אמ, אנחנו בעצם, אמ, כן, אז כן, עצרנו כאן את השאלה שלנו אמ, עצרנו את הדיון בשאלה אמ, איך הלקסיקון המנטלי בנוי, כדי לעבור לשאלה, כן, לשאלה שהיא, כן, שהיא איזשהו המשך ישיר לדבר הזה, והיא, אמרנו שאני, כן, שאני יודעת איזה רצפים של צלילים, בתור דוברת שפה, אני יודעת איזה רצפים של צלילים אפשריים בשפה שלי ואיזה לא. כן, אז למשל דובר אנגלית יודע שאחרי צל לא יבוא זה, כן, אני לא אגיד קץ, כן, כן, זה נשמע מאוד מוזר, ואף דובר אנגלית, כי דובר אנגלית יזהו שהדבר הזה הוא לא רצף אפשרי באנגלית. אנחנו יודעים איך, אמ, אנחנו יודעים, אנחנו יודעים איזה מורפמות, כן, יכולות להופיע אחת ליד השנייה. ואיזה רצפים של, כן, רצפים של צימודים כאלה שאצלי במשמעות, הם הגיוניים והם מייצרים לי מילים בשפה שלי. אמ, אבל יש כאן, כן, אנחנו נתקלים כאן בעוד איזשהו אתגר, כשאנחנו רוצים לשאול, איך אני יודעת שמשפט שלם הוא משפט נכון בשפה שלי? ו, ופה אנחנו לא יכולים בכלל להיעזר במנגנון הזה של זיכרון. כן, אז אם במורפולוגיה אמרתי, אני יודעת שקולר זאת מילה, כן, שקול ואר יכולים להופיע אחד אחרי השני, ואני יכולה לדבר על האם זה בגלל שיש לי את שניהם מאוחסנים בנפרד, או שכל הדבר הזה רשום לי ביחד כמילה. אני יכולה לדבר על איזה מקום משחק הזיכרון בתוך ההבנה של דוברי אנגלית שקולר זאת מילה בשפה. אבל כשאנחנו מדברים על משפטים, על משפט שלם, אני לא יכולה להתבסס בכלל על הזיכרון, כן? כי שום חלק של המשפט איננו, לא שמור לי, כן? הוא לא יכול לבנות על זיכרון טווח ארוך, מהסיבה יש אין סוף משפטים בשפה, כן? אני לא יכולה לזכור את כל סוגי המשפטים האפשריים כדי לדעת שהם משפטים טובים בשפה, פשוט בגלל שיש יותר מדי מהם. אז כן, אז מה הופך משפט? כן, אז שוב, דיברנו על מה הופך רצפים של צלילים לתקינים בשפה, ושוב, תקינים לא מהבחינה כך ראוי לדבר, אלא מהבחינה היא שככה, זה מה שאנחנו רואים, זה ככה אנשים מדברים, ויש צורות שבהם אנשים לא מדברים, כן, אז אנחנו, כן, אז כמו שאף ילד דובר אנגלית, שלומד אנגלית לא יגיד cats, כדי להגיד חתולים, אף אחד גם לא יגיד goodest, כדי לתאר משהו שהוא הכי טוב, וכן, אנחנו מבינים איזה מקום הזיכרון תופס בתוך, או אנחנו יכולים לשאול על איזה מקום הזיכרון תופס בתוך הדבר הזה, אבל איך אנשים יודעים שמשפט הוא משפט טוב בשפה, ומה זה בכלל משפט? כן, אז כאן יש לי כאן עוד בעיה, כי אני יכולה להגדיר צליל זה די פשוט, כן, זה אוסף של תנודות באוויר, להגדיר מורפמה היה לי די פשוט, אני פשוט אמרתי שזה צירוף בין צליל ומשמעות. מה זה משפט? כן, זה משהו שקשה קצת להגדיר אותו, ובהיעדר הגדרה טובה יותר, אנחנו פשוט נגיד שמשפט זה דבר שאת תרצי לשים בסופו נקודה, אוקיי? את בתור דוברת השפה, יש לך אינטואיציה על מהו משפט, ואנחנו לא יודעים בדיוק לתאר אותה, אבל אנחנו מרגישים אותה, ועם האינטואיציה הזאת אנחנו נלך הלאה לשיעורים שיעסקו בתחום שחוקר את הדבר הזה, כן? מה הופך משפטים לתקינים? התחום הזה נקרא תחביר, סינטקס. ויש, כן,
בתור דוברת שפה, יש לך אינטואיציה מהו משפט ומהו משפט דקדוקי. כן, ואנחנו מכניסים כאן את המושג של דקדוקיות כדי לתאר משפט שנתפס, משפט שדובר שפה יגיד, ושדובר שפה יקבל כמשפט תקין. שוב, זה לא משהו שהאקדמיה ללשון עברית או האקדמיה ללשון צרפתית מעורבות בו, זה משהו שהוא נמצא בתוך הידע של כל דובר. כן, עכשיו, אז נגיד שאני נותנת לך משפט באנגלית שרוב המילים בו הן מומצאות, כן? אז המשפט יהיה The Whopper, כן? אז הוא כתוב כאן The Whopper, Sloppergates, Blurks, כן? זה קצת חבורת מילים ש... ש... הומצאו, כן? יש מאין. בעצם היכולת שלך לקבוע אם המשפט הזה תקין או לא, היא לא תלויה בהיכרות שלך עם המילים. אז אם אני שמה לידו את המשפט Sloppergate, Swapper, Blurks, D, כן? ואני שואלת אותך איזה מהמשפטים האלה הוא משפט טוב באנגלית ואיזה לא, מה תהיה התשובה? שאי משפט תקין. והתשובה, כן, ואת עונה את זה מאוד מהר, וגם בכיתה כולם ענו את זה מאוד מהר. כן, זה ברור ש-A הוא משפט תקין, והדבר הזה נקרא, כן, אנחנו קוראים לו גרמטיקליטי או דקדוקיות, כן? התחושה שהמשפט הזה הוא משפט טוב, והמשפט B הוא משפט לא טוב, כן? והשאלה היא למה היא השאלה שתעסיק אותנו, כן? וזה נראה אולי כאילו, זה נראה אולי ברור, אבל אנחנו תכף נבין שכמה מערכות צריכות לקחת חלק בשביל שאת תוכלי לתת לי את התשובה הזו. אנחנו נציין באופן עקבי חוסר משפט לא דקדוקי, כן, אנחנו מייצגים דברים שלא קיימים בשפה באמצעות הכוכב הזה, כן, כוכבית בתחילת המשפט, והכוכבית הזאת יש לה ביטוי נוירולוגי, כן, אז במחקרים שנקראים, כן, במחקרים שמשתמשים בטכנולוגיה שנקראת, כן, ERP, כן, ששמים בעצם אלקטרודות שמודדות את הפעילות החשמלית במוח באופן כזה גלובלי, כן? לא על הקשרים של הנוירונים הבודדים, אלא מודדות פעילות חשמלית באופן כזה כולל. ואנחנו מודדים את הפעילות בזמן, כן, שימוש בשפה. אנחנו רואים שמשפטים לא דקדוקיים, יש להם פיק אופייני, כן, קפיצה אופיינית, קפיצה שאנחנו רואים אותה בפעילות החשמלית של המוח, שקורית אחרי 600 מילי שניות. זו קפיצה היא מתח חיובי, כן, מתח חשמלי חיובי, אז היא נקראת פי 600, כאילו פיק של פוזיטיב אנרגי בנקודת זמן של כ-600 מילי שניות. אז זה ממצא חוזר ידוע, אנחנו לא יודעים למה, אבל אנחנו יודעים שהוא קיים, והדבר החשוב זה שאנחנו יודעים שהוא שונה מפשוט חוסר קוהרנטיות שקשור למשמעות, משהו לא בסדר במשמעות של המשפט. כן, אז אני יכולה לקחת משפט כמו He sat down and opened the menu, זה כזה משפט די כזה שגרתי, ולשים לידו את He sat down and opened the hippo, משפט הוא קצת, הוא כאילו מוזר סמנטית, הוא לא בלתי אפשרי, אבל הוא כאילו קצת מוזר, אבל מבחינה דקדוקית אין איתו שום בעיה. מקרים כאלה של כזה מוזרות של מבחינת המשמעות, אנחנו מסמנים בכזה סולמית, ולזה יש ביטוי אחר מבחינת הפעילות החשמלית במוח, וזה דפוס שנקרא N400, בעצם פיק של מתח שלילי, 400 מילי שנייה אחרי שהגיעה המילה הבעייתית. כלומר, אחרי ההיפו, 400 מילי שניות אחרי זה, אנחנו רואים את הפיק הזה שנקרא כאילו נגטיב 400 N400. איזה שהן שאלות על זה או מחשבות? לא, הכל ברור בינתיים. אוקיי, מעולה. אז בעצם, אז יש כאן משהו מעניין. קודם כל אנחנו רואים שהמוזרות שלה מבחינת משמעות מגיעה מהר יותר מה,
מהתחושה, אני לא יודעת אם לקרוא לה לא נעימה, מהתחושה המאוד ברורה כשאת שומעת משפט לא דקדוקי. ו, ובעצם ז- זה ה, זאת תהיה נקודת הפתיחה שלנו לשיעור הבא. כלומר, אנחנו ננסה להבין מה בעצם, מה מאפשר לנו לדעת שמשפט הוא תקין ומשפט אחר הוא לא תקין, והאתגר המהותי יהיה מבחינת, כן, אז כמות המורפמות בשפה היא עצומה, אבל מוגבלת, כן, סופית. כמות הצלילים בשפה יכולה להיות מאוד גדולה, כן, כמות הצלילים ושפות היא גדולה מאוד. בכל שפה זה משתנה, כן, יש שפות עם, עם מעט, עם כמה עשרות קטגוריות צליל, ויש שפות עם יותר, אבל כמות הקטגוריות צליל בשפות היא סופית. כמות המשפטים, כמו שאמרנו, היא אינסופית, אבל המוח הוא סופי, כן? אז האתגר שלנו יהיה להבין איך באמצעות ידע אנחנו חייבים להניח שהוא סופי, כי הוא נמצא בתוך המוח שלנו, איך ידע שהוא בסופו של דבר אמור להיות סופי, יכול לאפשר לך לשפוט אין סוף משפטים בשפה, ולדעת מיד אם הם דקדוקיים או לא. אז זו השאלה וזה האתגר שלנו לשבוע הבא.